איך אני מעלה מסמכים לעבוד איתם עם AI, בין אם זה ChatGPT או כל אחד אחר? ובכן, כשאנחנו עובדים עם ChatGPT, אנחנו חייבים להיות מנויים. $20 לחודש, שוב, לא נכנס לאף אחד לכיס, לטעמי, אם אתם עובדים עם AI, זה שווה לחלוטין, זה מחזיר את הכסף, אבל כל אחד עם מה שהוא יכול להרשות לעצמו או רוצה להרשות לעצמו. ברגע שאתם משלמים על מנוי פלוס, יש לכם למטה, איפה שאתם קודמים את הפרומפט, פשוט כפתור שמאפשר לכם לעלות קובץ, ומאותו רגע אתם יכולים להתייחס אל הקובץ באותה שיחה. עוד רגע נחזור לזה. מי שלא יכול, לא מעוניין להוציא את הכספים האלה, יכול לעבוד עם קלוד. קלוד הוא אחלה של בינה מלאכותית, עם הרבה מאוד יכולות, משתווה לחלוטין בהרבה מקומות ל-ChatGPT, ושם אנחנו יכולים, לפחות כרגע, לעלות קבצים חינם, ושוב, להתייחס אליהם באותה שיחה ספציפית. אנחנו יכולים לבקש ממנו שיסכם לנו אותו, אנחנו יכולים לשאול אותו שאלות ספציפית על אותו קובץ, וכן הלאה וכן הלאה. מה אנחנו צריכים לזכור לגבי הקבצים האלה? שני דברים. האחד, כמו כל דבר אחר, כשאנחנו מדברים על הבטחה, מהרגע שאתם מעלים קובץ לאינטרנט, הוא באינטרנט. אנשים שרוצים לעבוד עם AI ולשמור על הבטחת המידע שלהם, צריכים לעבוד, לפחות ב-ChatGPT, לעבוד עם רמת Enterprise, שאז אתם בעצם עובדים שרתים יהודיים, וזה שמור אצלכם, והכל בסדר, זה עולה המון כסף. אם אתם אנשים פרטיים, צריך לקחת בחשבון שהפרטים האלה עלולים לזלום לאיפשהו. תמיד לקחת את זה בחשבון. זה לא משהו שיכול לקרות בדרך כלל, זה לא קרה עד כה, אבל מיליון סיבות שונות יכול לקרות, ולכן זה חלק מהעניין שאנחנו צריכים לקחת בחשבון. כשאנחנו מעלים מידע, אני דואג לעלות מידע כשאין בו שום סממן שיכול לזהות אותי או אנשים שעובדים איתי וכו' וכו' וכו'. זה לגבי ההבטחה. לגבי הדבר השני שאנחנו צריכים לזכור, זה שכל מסמך שאנחנו מעלים הוא שמור רק לאותה שיחה. אנחנו לא יכולים לעלות קובץ ChatGPT ולחזור ולבקש מידע בעוד חודש ולשאול עוד מסמך הזה. זה לא רלוונטי, הוא לא ידע לעשות עם זה. גם אם תיכנסו לאותה שיחה, אגב, כבר בוודאי שהוא ישכח מזה, והוא גם יודיע לכם בהודעה שהמידע כבר לא זמין לו, תצטרכו לעלות את המסמך מחדש. די לעלות מסמכים ל-ChatGPT לפחות, ולדאוג שהם ישמרו ותמיד אפשר להתייחס אליהם, צריך בחלוטין להיות כמובן פלוס, אבל צריך לבנות GPT משלכם, ואנחנו נעבוד על זה בסרטון שבו נסביר איך בונים GPTs ברמה מתקדמת יותר, ואז באמת אפשר לעלות מסמכים והם יהיו שמורים ואפשר יהיה לפנות אליהם גם בעוד שנה. ויש לכם עוד שאלות על איך AI יכולים לשפר לנו את החיים, אתם יכולים להשאיר לי פה בהודעה או לשלוח לי בפרטי, ואנחנו נפגש פה בסרטון הבא.